שלום לכולם, אנחנו נמצאים בהיסטורי 555, אני תמר דלזרדה, סופרת הרומן מיתרים פתוחים, מראיינת את ליחן שירן, סופרת הרומן דמייני שקיבלת הזדמנות שנייה, שיצא בהוצאת קינמון, והיום הזדמנות ברכה מיוחדת כי עותק השמש של הספר יצא ממש היום. ליחן שירן, ממש. שהיא כותבת, יוצרת ומנחה תיאטרון, זה ספר הראשון שלה. ליחן היא ילידת חיפה, בעלת 2 תארים שניים בספרות ובפסיכודרמה. היא מורה לתיאטרון ואימא ל4 ילדים. וליחן, שתינו חברות בקבוצת אורות הצפון של סופרים וסופרות מצפון הארץ שכותבים בז'אנר ספקולטיבי. אז מה שלומך? אוי, שלומי מעולה, אני כל כך מתרגשת, תמר. זה נורא מרגש, כל ההתחלה הזאת. מהמם. אני רוצה להתחיל בקטע קטן מהספר. כאילו, בואי, ציטוט פשוט, ציטוט. אמ, מה אני יכולה? בואי, תמשיכי לפגוש אותי בקפיטריה. הוא נשך את שפתיו לרגע, מביט בה בדריכות. מה? למה? מה למה? הוא באמת היה עובד עצות. למה שאני אבוא לשם? מה יש לי לחפש שם? עכשיו היא הרגישה שכל הלחץ וכל ההתרגשות שהיא חשה יוצאים ממנה בכוח. אני לא מבינה את השיחה הזאת. אנחנו כבר תקופה נפגשים כמעט בכל הפסקה, ועד עכשיו התייחסת אליי בקושי במילה אחת או שתיים. היא נשמה עמוק בניסיון לשחרר את כל מה שהעיק עליה בשבוע האחרון. לרגע נדמה לי, היא הצליחה לומר והשתתקה. שאתה מתעניין, חשבה לעצמה, והביטה בו בעיניים מצומצמות. היה נדמה לך שהוא ניסה למשוך אותה בלשון. עזוב, סתם, משהו, טוב, אני לא רוצה לאחר יותר. היא הסתובבה כדי להמשיך לרחבה הגדולה, אבל התיק שלה התחיל להימשך אחורה. מה אתה עושה? הוא סובב אותה להביט בו, מתנשא מעליה. בקרבה כל כך גדולה אליו, היא הרגישה לפתע קטנה ונמוכה. שפת הגוף העצורה שלו שידרה עצבנות כמעט כמוה. היה ברור לה מאוד שכל מי שמסתכל עליהם מהצד חושב שזה מפגש רומנטי מלא תשוקה. בעיקר משום ששפתיו היו בגובה המתאים לנגיעה, כמעט מלטפות את שפתיה. הזמן עצר לשנייה. היא יכלה רק להתמקד בשפתיו. המוח שלה התעלם מכל דבר אחר סביבם, רק היא והוא עמדו יחד בתוך הדממה. היא ניסתה בכוח להסיר את עיניה משפתיו, מצאה את עיניו מרוכזות בשפתיה ללא תנועה. היא דחפה אותו בכוח, מרחיקה ממנו את הריח, את צמרמורת. הוא שתק. היא הייתה זקוקה לרגע כדי להסדיר את הקפיצות בדופק הלב שלה. אני מצטער, באמת? מהציניות נפלטה מכל למה? אני לא התכוונתי להבריח אותך או להפחיד אותך, זו את. בכל פעם שאת קרובה אליי אני פשוט, אני מאבד את המילים. למה? הפעם השאלה נלחשה, למה? הוא שתק. היא חיכתה רגע נוסף וסובבה עליו את גבה. היא הייתה מתוסכלת מהשיחה הזו, המוזרה שהלחיצה אותה. נאיה, אני חושב שאני מתאהב בך. אני חושב עלייך, בחיים לא חשבתי על מישהי כל כך הרבה כמו שאני חושב עלייך. אני עוברת קצת קדימה, בגלל שהמפגש הזה הוא המפגש בעצם הראשון עם גיל. אבל בעצם נאיה שלנו פוגשת עוד בחייה עוד דמות נוספת. ככה, גיל לעומת זאת נראה לה אמין, ישר, מלא ביטחון, העריך את התכונה הזאת בו, היא יכלה לדמיין שחייה היו רגועים, שלווים, בטוחים איתו. עם עוז היא הרגישה דקדוק כזה בקצות האצבעות, לרוץ, לבדוק את העולם, למצוא את הגבולות שלה, לשחק, לצחוק. מזמן היא לא הרגישה כל כך משוחררת. וגיל, תחושת ענן רך מתוק עטפה אותה. גיל מדהים, הוא החלטי, הוא ממוקד, המחשבה עליו נואם, העיניים החזקות שלו שמביטות בה בקדימה. ברור שאיתו היא תרגיש מוגנת ובטוחה, מישהו כזה תמיד ידאג לקחת אותה איתו למטרה הבאה. היא נזכרה בשיחה שהייתה להם לאחר הנשיקה, עם כל ההתלבטויות, הוא נשמע יותר אמיץ ובטוח ממנה, היא חשה קצוץ בטוחה, לסקרנות, לראות עוד לאן הוא הגיע. לעומת זאת עוז, אבל אולי זה גיל, אולי על זה הם דיברו. יופי, יופי. אה, אז איזה יופי שהקראת, ליחן, ממש יפה.
ובאמת טוב שהבאת את זה, כי בדיוק אנחנו צוללים לעניין עצמו. בספר שלך מובא נושא החיים האפשריים, המקבילים, זה הנושא המרכזי של הספר. תכף נכון. תספרי על זה יותר בהרחבה. רק נוכל לחשוב רגע על שתי יצירות, אחת סרט, אחת ספר, יש גם איזה שיר, אבל אולי נשמור אותו לאחר כך. יש סרט רומנטי שראיתי אותו ממש לאחרונה, שנקרא כך או כך, לא שחייה של מכירה. נטלי מתפצלים לשני מסלולים ממש במסיבת סיום התיכון, כשהיא נכנסת לחדר אמבטיה לעשות בדיקת הריון ומחכה, ואז באותו רגע, בכל אחד מהם היא מגיעה למימוש עצמי אחר. החיים אני מתפצלים. חושבת שזה אותו רעיון, הדלתות המסתובבות. וכן, זה רגע, משהו, שנייה, ועוד, כן, סליחה. וגם יש ספר שגם מזכיר נקרא במופלא ממני, של אמונה אלון. יש שם שתי לירז, כמו שאצלך יש נאיה, שם יש שתי לירז, אחת דתייה, השנייה חילונית, וכל אחת מחזיקה את החסרונות של האחרת ואת התשובות של האחרת. אז זה באמת, בשתי הדוגמאות בעצם עולות שתי השאלות שעולות בספר שלך, לכן. אחד נכון. זה האם יש מסלול חיים אחד, או שכל האפשרויות מתקיימות איכשהו במקביל. והנושא השני, מה המשמעות של הבחירות שלנו, כמו שאת הקראת קודם, אם אולי שום אפשרות היא לא באמת נסגרת סופית. אז בואי נחזור אלייך, לכן. מה הביא אותך לכתוב את הסיפור? מה מקור ההשראה שלך? על תשמעי, מציאות הסיפור מקבילה, למה שלי דווקא בכלל, בחיפה? שאלות מעולות. הסיפור שלי התחיל בכלל בתקופת הקורונה. את יודעת, ישבנו בבית, ואני די, העבודות שלי לא היו, ואני אומרת לעצמי, כאילו, וזה נתן לי מקום לכתיבה. ובאיזשהו מקום כל החוסר ודאות, התחושה הזאת שיכולנו להיות במקום אחר, שיכולתי בעצם לעבוד בשלב הזה ולא לשבת או לעשות דברים אחרים חיי, פשוט יצאו בצורה של של שאלה מאוד כללית על הבחירות שלנו בחיים. בעצם מה אנחנו רוצים? האם כל דבר שאנחנו בוחרים מתקיים? האם באמת האם אנחנו יודעים את התשובות לאיפה אנחנו הולכים ללכת ולאן אנחנו מגיעים? ה- הספר בעצם של דמייני הוא עוסק בצמתי חיים האלה, בבחירה הזאת, במשמעות השונה, בזהויות הכפולות. וכשאני התחלתי לכתוב את זה, אז אני חיפאית. אז דבר ראשון, ברור שהנוף החיפאי היה מאוד משהו נוכח בספר שלי, כי גם, כמו שאמרו כבר חכמים לפניי, אנחנו כותבים בסופו של דבר על מה שאנחנו מכירים. נכון. וזה לא משנה איך הדמיון שלנו לוקח את זה, התת מודע משנה את זה. הדברים המוחשיים שלנו הם העוגנים. ומבחינתי העוגנים הם חיפה. חיפה על כל הרבגנויות שלה, חיפה על הרחובות הקטנים והצבעוניים והירוקים שלה, חיפה על האוכלוסייה שלה. תקשיבי, חיפה היא עיר רב גונית, יש לך פה ערבים ומוסלמים ונוצרים ויהודים וחרדים וכיפות סרוגות וכולם חיים ביחד. באוניברסיטה, באוניברסיטה אחת, יש לנו כאן גם את הטכניון, גם את אוניברסיטת חיפה, גם כמה מכללות שנמצאות לנו, זאת אומרת, וזה היא בספר איזשהו שלך. בדיוק, היא מרכז של המון מקומות שמשתלבים ביחד, שמערבבים לנו את האוכלוסיות השונות. וכשאני רציתי לכתוב משהו שהוא מדבר על בחירה, אז אני חושבת שחיפה הייתה בדיוק המוקד של העניין. היכולת שלנו לבחור ברב גוניות, בלהיות אחרים, בטיפוסים שונים שראינו. כן, ברור שאני למדתי באוניברסיטת חיפה, כי כמו שהקטע הראשון שהקראתי, הוא באמת מתרחש ממש בריצה של נאיה לספרייה, וכל החלק הראשון הוא בכלל, היא סטודנטית, היא נמצאת בנוף החיפאי, היא רצה בין החנייה לבין להיכנס פנימה ללימודים.
כן, והיכולת הזאת של המפגשים השונים של הטיפוסים השונים, זאת אומרת גם חברת חשמל נכון, שעובדת שם, זאת אומרת נכון, יש בחיפה זה בניין ענק שנמצא בכניסה לחיפה. נכון. אה, אני כשהייתי צעירה בשנותיי בתור סטודנטית באמת גם עבדתי כשהיינו בחוף שמן, זאת כן, אומרת אני מכירה גם את המפגשים האלה, כן, ואמרתי, זה המקום, זה השילוב הזה של הצעיר הצעיר והוותיק, החדש והמחודש. נכון. ואני כן, זה חושבת בא שמשם בהחלט. זה מגיע למקום של, שלי כזהות נשית, כי נאיה היא גיבורה נשית בסופו רגע, של דבר. חכי, חכי. חכי, המשכנו. אז בואי נעבור לשאלה הבאה. כן, זהו, כי באמת בספר שלך, אני הייתי רוצה טיפה לצלול לספר, כי הנושא של הבחירה הוא נושא כמובן מאוד חזק. נכון. וכשקראתי, אז כל הזמן חיפשתי, ומעניין מה התשובה שלך, האם נאיה נשארת תמיד אותה נאיה? יש איזשהו אני אמיתי, חוץ מזה שהיא עובדת בחברת חשמל בשתי הנאיות, אבל כן, כי האם הייתה יש צריכה איזה עוגן אני כלשהו. אמיתי אחד, או לפי דעתך שכל בחירה היא יוצרת איזושהי זהות חדשה? זה בדיוק השאלה שגם אני שאלתי את עצמי. האם המציאות שלנו, הגורל, הבחירות שלנו, מובילות אותנו תמיד לאותם מקומות? כאילו, כמו שאת הבאת קודם שני ספרים, אז גם אני, את יודעת, יש את דלתות מסתובבות, את אפקט הפרפר, יש את 9 הדמויות של סניוריטה, כאילו יש כל מיני ספרים ודמויות, כי השאלה שמתכתבים עם הנושא הזה של בחירה. עכשיו, נאיה בעצם בודקת, לא יודעת מי היא רוצה, אצלה הבחירה היא נורא, היא במקום של אהבה. מה היא רוצה? מה יהיה לה יותר נכון? איפה בעצם היא תגשים את עצמה בצורה יותר מלאה? הפוטנציאל שלה יותר יבוא לידי ביטוי. אני חושבת שבשתי המקומות היא עדיין נאיה אמיתית. זאת אומרת, ההחלטות שהיא בסופו של דבר מקבלת על עצמה, הן מאוד תלויות זמן ומקום כל פעם, אבל הן מאוד נכונות לאישיות שלה. כי האישיות שלה לא משתנה בסופו של דבר. החברות האמיתיות שלה מלוות אותה בשני המצבים. אני חושבת שיש משהו שהיא מתבגרת בשני המצבים, כי אני הבאתי את נאיה גם בגיל 20, וגם אחר כך, 10 שנים אחר כך. זאת אומרת, היא עשתה את הבחירות שלה, היא מתפצלת שמה, היא רואה לאיפה הבחירות מובילות אותה, ו10 שנים אחר כך היא מקבלת את האפשרות לבחור שוב. ואז הבחירה שלה, כל פעם המקום שהגברים האלה מגיעים לחיים שלה, מקבלת נקודת מבט אחרת. מקבלת בעצם את השאלה של האם שם אולי עכשיו אני יותר מתאים לי להיות פה? אולי עכשיו כשאני שונה, שמשהו התבגרתי, הבחירות שלי יכולות להוביל אותי להחלטות אחרות? כי הנאיה, יש הנאיה של גיל ויש הנאיה של עוז, נכון? כן, והספר שלך לא רק שואל מה היה אילו, מה, כן? אילו הייתי, הרי נאיה כשהיא עם גיל, היא לא חושבת מה היה קורה אילו הייתי מתחתנת עם מישהו אחר, אבל היא מגיעה לשאלות, והיא מתפתחת, כמו שאת אומרת, היא באמת מתבגרת, ומשהו שנשאר בה קבוע, כן? כן, אני התרשמתי שמה שנשאר בה קבוע זה החיפוש שלה לאהבה. אהבה זה ערך מאוד מאוד נכון. משמעותי בשבילה, חוץ מהדברים הרגילים. מה אבל את האהבה מקדמת אותה. ממש? איכשהו החיפוש שלה אחרי האהבה, אחרי התחושה של השלמות בתוך האהבה, כי תשמעי, כל אחד מהגברים שהיא פוגשת מוביל אותה לצרכים אחרים שבתוך הנשמה שלה, כאילו אם נגדיר את זה ככה. אם זה היציבות, אם זה התשוקה, כאילו כל מסלול מוביל אותה למקום אחר.
אבל כשהיא מתבגרת, הצורך בתשוקה מקבל הסתכלות אחרת על החיים. הצורך נשאר, אבל המחירים שהיא מוכנה לשלם הם אחרים, ואותו דבר ליציבות. המקום הזה של היציבות, של העוגן, אחרי 10 שנים הוא מקבל משמעות אחרת. הוא פשוט, אני לא רוצה לספר, אבל אני חושבת שזה נכון לכל דבר בחיים שלנו. זאת אומרת, האם, את יודעת, אני שואלת את עצמי, ואני חושבת שזה מה שאני רוצה גם להביא את הקוראות לשאול. האם הבחירות שלנו הן נכונות לנו רק בזמן הזה, או האם היינו עושות אותן בעוד עשור, הבחירה שלנו הייתה משתנה? או האם היינו, את יודעת, אנחנו מסתכלות גם, אם אני מסתכלת אחורה בזמן, את יודעת, נורא קל לנו להסתכל אחורה, בעצם השאלה הזאת של what if, היא שאלה שלרוב אנחנו שואלים אותנו על אחורה בזמן. מה היינו יכולים לשנות? האם היינו מביאים את עצמנו למקומות אחרים? ונאיה מקבלת הזדמנות לא רק את העבר, אלא גם את העתיד לשנות. כי בעצם היא מקבלת את אותה הזדמנות עוד פעם אחרי עשור. היא השתנתה כבר, היא כבר הגיעה לנקודת מוצא אחרת. ועכשיו ה-what if מקבלת חדשות נקודת מבט שונה. וגם, ונוסף לזה, אני חושבת שאחד הדברים שהיה לי נורא משמעותיים בכתיבת הספר, הייתה לאפשר לה כל הזמן למצוא את אותה בחירה בשני המצבים. איך אני מתייחסת לילדים? איך אני מסתכלת על קריירה? האם אני רוצה לעשות רילוקיישן? האם אני רוצה להתמקד ביותר התפתחות אישית? איפה אני לאורך כל הזמן הזה? מה הדברים שמשמעותיים לי ברגע זה והיום? ושתי הנאיות מקבלות את השאלות האלה בשלבים אחרים בחיים. וכמו שאמרת, הקבוע שלה זה אהבה. אהבה, הצורך באהבה הזאת שיהיה איתה. הצורך באהבה, בלמצות את עצמה כאישה, בכל דרך שהיא מסתכלת על עצמה. לא לוותר על הנשיות שלה, לא לוותר על הבחירות שלה. כן. כמעט הייתי רוצה להגיד, באמת בכנות, שכשהספר נגמר, אני אמרתי, אוי, הייתי רוצה את הספר הבא כבר לקרוא, כן? מה יהיה עם מסלול החיים בעוד 10 שנים או 20 שנה? וזה באמת מביא אותי לשאול אותך, ליחן, ותציגי רגע את הספר, כאילו עוד פעם שנראה את העטיפה שלו. האם האם לך באופן אישי, את מרגישה שזה שכתבת 2 מסלולי חיים, גרמה לך לחשוב מחדש על הבחירות שלך? אני מבינה משהו מאוד יפה, שאת רוצה שהקוראות, הקוראים, יחשבו על מסלולי החיים שלנו, שנחשוב על המסלולי החיים שלנו, וזה באמת את עושה את זה. אבל איזה תובנה יש לך? אז אני אגיד ככה, אני מלמדת בחיים כל הזמן אימפרוביזציה. אימפרוביזציה היא לדעתי כלי מדהים. הוא מאפשר לך להסתכל כל פעם על כל בעיה באלף אפשרויות של פתרון. וכשאני מסתכלת אחורה בזמן, אני אומרת, אוקיי, יש נקודות של דברים שיכולתי לשנות. אבל כנראה לאותו רגע וזמן אולי הבחירות האלה היו נכונות. יכול להיות שאם הייתי ממשיכה אולי בחברת חשמל לעבוד, הייתי בן אדם אחר היום. יכול להיות שאם הייתי מחליטה לא ללמוד תיאטרון, הייתי בן אדם אחר היום. זאת אומרת, זה כן העלה את השאלות האלה. כמו התחלנו בהתחלה, שהספר נכתב בעצם בקורונה. הוא נכתב בתוך מקום עצמי של בלבול, של שאלה של what if. זאת אומרת, מה האפשרויות שלי היום? מה האפשרויות שלי, המטרות שלי כרגע? לאיפה אני הולכת? מה הייתי צריכה לשנות בשביל לא להיות תקועה בחוסר הידע? ובסופו של דבר אני חושבת שהבחירה שלי בלכתוב את הספר הוציאה אותי מאוד מהתקיעות הזאת. היא כאילו נתנה לי את האפשרות של what if משלי, בלשנות את המסלול שקבעתי לי לפתיחת האפשרויות, לפריסה שלהם, במרחב הזמן והמקום, את יודעת. זה מדהים, כי בעצם
זה שאת כתבת את הספר הזה, זה כמעט כמו איזשהו מעשה תיאטרון. נכון. גם בפלייבק, נכון? אנחנו מכירים את זה, וזה באמת בא לידי, אני חושבת שכל הספר שלך, זה מאוד בא לידי ביטוי הרקע שלך כמובן, בתיאטרון. אז התיאטרון מאפשר לנו לשחק איזשהו איזושהי דמות, איזושהי אפשרות, אבל לא באמת לצאת מהבית ולעשות את המעשה, כן? תשמעי, בכלל האומנויות, יש בהן את היכולת המאוד גדולה לתת לנפש את האפשרות לחוות דברים. כבר אריסטו כתב על הקתרזיס, על היכולת שלנו לראות טרגדיה, לבכות ולשחרר משהו בתוך עצמנו. ואני חושבת שבכלל האומנויות יש להם את היכולת הזו. התיאטרון מבחינתי, כן, הוא בול לזה, הוא המשחרר הגדול. הוא המשחרר של הנפש של היצירה, הוא המשחרר של המקומות האפשריים שיכולנו לבחור בהם. Mhm. כאילו זה... וגם כשכתבתי את הספר, אחד הדברים שהיה לי יותר קל לכתוב מן הסתם, זה היה הדיאלוגים. ספר מלא בדיאלוגים, נכון. כי זה העולם שלי. התחושה שלי, כאילו אני בן אדם שמסתובב בעולם בשיחות עם אנשים, בשיחות עם מחשבות, עם דברים. הדיאלוג, החשיבה על אופציות, היא משהו שהפך להיות חלק מהטבע השני שלי. כן, אני שמחה גם נורא לדעת שזה מוחזר זה בעצם, מאוד כאילו שמה שאת עובר, אומרת שזה משוקף לך מהספר. מאוד, מאוד מאוד משוקף בספר, ואני חושבת שזה באמת הספר הזה הוא יכול להיות ממש מתנה לאישה שנמצאת באמצע החיים במודעות עצמית. את אומרת קורונה, אבל קורונה זה נסיבות. יש נכון. כנראה שלפני 5 שנים, 6 שנים, את עצמך היית באיזושהי סיטואציה מסוימת שהשאלות עלו. והקורונה כמובן תמיד חיזקה בנו כל מיני דברים. אני חושבת שאת מדייקת, כי אני חושבת שבאמת, כאילו הקורונה עשתה לנו איזה זום אין פנימי, אפשרות כזאת. זאת אומרת, אני גם כן מצאתי את עצמי אחרי הקורונה, שאני אומרת לעצמי, אני רוצה ללמוד, אני רוצה משהו חדש. הלכתי ועשיתי עכשיו תואר בפסיכודרמה, כי פתאום גיליתי על עצמי שעולם הנפש מדבר אליי. כן, זאת אומרת שזה איזשהו מקום שאני זקוקה לו. וזה לא מדהים. היה קורה, את צודקת, ללא המפגש הפנימי הזה, והזום אין שאפשרתי לעצמי לעשות. ואני חושבת שהספר יכול לתפוס כל אחת בכל זמן של באמת, של צורך בסימני שאלה, במקום כזה של צומת דרכים שעומדת בפניה, בלהסתכל עוד פעם, להסתכל עוד פעם מה אני רוצה, מה המטרה שלי ברגע זה, בנקודת זמן הזאת, לאיפה אני רוצה להוביל את עצמי, כן, מה האפשרויות שפתוחות בפניי, ולהבין, ואני חושבת שזה הדבר העיקרי, שזה משהו שגם אני מלמדת כל הזמן באימפרוביזציה, להבין שאנחנו אף פעם לא תקועים. תמיד יש לנו את היכולת בחירה, תמיד יש לנו יכולת לשנות אפילו משהו קטן. וזה לא משנה אם זה להסתכל על הדברים אחרת, כי משם זה מתחיל. נכון. משם יבוא המעשה, משם יבוא השינוי, שינוי כלשהו לחיים שלנו, לתקיעות שלנו, ליכולת שלנו למצוא עוד צמתים שיפתחו לנו את הדלת. נכון. יפה, לכן בא לך לקרוא לנו עוד איזה קטע קטן, בלי ספוילרים, כן? אני לא אגיד שום דבר על הספר, איך הוא מסתיים בצורה מדהימה. מה את אומרת? נקרא קטע, הפעם דווקא ממקום של בחירה, יופי, אוקיי? יופי, מרגע שיש לנאיה דווקא קושי עם בן הזוג שלה. אם קודם הקראנו על גיל, אז בואי נקריא הפעם על עוז. יופי. הזמנתי לנו מקום בג'ירף ב5, ניפגש שם, ישר, אוהב. היא חייכה לעצמה בהתרגשות.
לעוז הייתה יכולת מדהימה לגרום לה אושר מהדברים הפשוטים. הוא בטח דאג לה בגלל השיחה שלה עם כוח אדם היום. היא סוף סוף קיבלה החלטה, היא כל כך התלבטה, ועם כל נשימה פקפקה מחדש בהחלטה, היא הולכת לעזוב את חברת חשמל. כן, אחרי כל כך הרבה שנים היא הולכת להיכנס לסטארט-אפ מקסים, שעוסק בחוץ סביבה, במרכז של תעשיית ההייטק בחיפה. נפלה על הצעת העבודה הזאת ממש במקרה, והצטרפה לקבוצת ריצה מעולה שנפגשת בים, ויואו, זה הולך להיות מדהים. עוז כבר חיכה לה, יושב זקוף בחדר הפנימי של המסעדה, עם ורד אדום, התיישבה בחיוך ופתחה את התפריט. לכבוד מה ההפתעה? היא שאלה בחיוך קורן. עושה את עצמה, לא מבינה. עשיתי את זה, מעכשיו אני חופשי. תחושת ההלם ערפלה את חושיה בעודה מביטה בו מניע את ידיו בהתלהבות. לקח לה עוד כמה שניות לקלוט את מה שאמר. נאיה, זה כל כך לא מה שאני רוצה לעצמי. את צריכה להבין, שרטוט במשך שעות זה לא אני אדם של אנשים, של תקשורת. דיברנו על זה שתנסה לקחת קורס בשיווק, מה קרה? היא שאלה בשקט. קוצי ורד שהחזיקה חדרו לאצבעותיה. ביקשתי מהבוס לתת לי הזדמנות לעסוק גם בשיווק, הוא הודה לבסוף. נו, היא שאלה, חוששת מהתשובה הספויה. הוא הסביר לי באדיבות שלא בשביל זה הוא מעסיק אותי. שיווק הוא עושה בעצמו, הוא יחליט לקחת איש שיווק. זה מישהו שמתמחה במחירות. ואז מה קרה? היא שאלה, קולה נשמע באוזניה קר ומרוחק כפי שהיא הרגישה, וכל עצב זעק בתוכה. התפטרתי, אני לא מוכן לעבוד בתנאים האלה. היא הביטה בו המומה. מי מקבל החלטה כזאת שמשפיעה על שניהם בלהט הרגע, בלי לשקול את התוצאות, בקושי חצי שנה מתחילת העבודה החדשה? מה, הוא לא מבין את המשמעות של הבחירה שלו? היא הביטה בו מזועזעת. הוא לא מבין שהפרנסה, המשכנתה והתמודדויות היומיומיות לא ייעלמו? אתה מתכוון ברצינות? הוא הביט בה כמו ילד קטן שמשילב את ידיו. למה, זו בעיה ששנינו עוזבים? יש לך עבודה, לפחות לעוד שנה. אחר כך מסתדר, יהיה בסדר, מותק. הוא הרים את ידו למלצר והזמין מרק פירות גדול. היא כל כך כעסה שכל מה שהתחשק לה זה לקום וללכת. היא הרגישה שבעוד רגע היא תתפוצץ. הוא לא מבין למה כל הנושאים הכלכליים תמיד באחריותה. מה? הוא אמר שקשה לו, אבל התעלם מהבעיה לחלוטין? לא אכפת לו. היא לא יכולה לשנות אותו. כל מה שנשאר לה היה למולל את הוורד העדין בידיו ולאכול את המרק שהגיע בינתיים לשולחן. אבל אני טוב, רוצה ילד. זה יופי, יופי של סיום. כן. כן, ליחן. אז טוב, אני חושבת שהעמקנו היום מאוד בשאלה אני חושבת שאין בן אדם בעולם שלא שואל אותה את השאלה הזאת. השאלה הזאת שהאם אנחנו נדונים לחיות בחיים אחד כל החיים שלנו, או שיש עוד אפשרויות שהן קיימות בי. לראות ואנחנו אותם, נוכל, לבחור בהם. כן, והספר הזה באמת יכול לאפשר לנו, הקוראים, להזדהות עם הדמויות השונות, וככה דרכן לחוות את החיים הנוספים, המקבילים, שמתקיימים בנוסף. וגם מאפשר לנו לחשוב יותר טוב על כל הבחירות שאנחנו עושים, ומה וצמתי עוד החיים אפשר שמחכים לנו. לבחור בדיוק, מה שהחיים צופנים לנו. וואי, תמר, תודה רבה. היה לי ממש העונג. תודה רבה לך ליחן, תודה רבה לסטורי 555. תודה רבה לסטורי 55 שנתן לנו את האפשרות לשיחה המעניינת הזאת.